בואו תישארו איתי על הקו, נצרף לשחתנו את אלון ליאל, אחד מהחותמים על המכתב הזה. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, נים. תסביר לי את המהלך. לממשלת ישראל יש בהחלט זכות למנות את דני דיין כשגריר, אבל בדיוק באותה מידה יש לממשלת ברזיל שמתנגדת לנושא של ההתנחלויות ותומכת בכל לב ברעיון שתי המדינות, את הזכות לא לאשר את המינוי הזה. זה ברור, השאלה אם, אלון ליאל, השאלה אם בפעולה הזו לא חציתם איזשהו קו ככה בלתי כתוב עד היום, שאתה יודע, אפשר להתנגד לדבר הזה בארץ, אפשר לומר את מה שאתם חושבים, ושוב, יש לכם מעמד, היית מנכ"ל משרד חוץ, שגרים וכו' וכו', אבל האם הדבר הנכון באמת היה לשלוח מכתב ישירות לממשלת ברזיל לעורר את העניין הזה שם? את הקו הזה חצינו כבר מזמן. אני ודאי, אני שייך לאותה קבוצה שלפני כמה שנים, שנתיים, שלוש, הגיע למסקנה שמותר לנו לדבר גם בעולם, לא רק בארץ. ואתה יודע שהייתי חלק מהיוזמה של קריאה לפרלמנטים באירופה להכיר בפלסטין, כך שזה קו שחצינו אותו. כמובן שלא כולם אוהבים את זה, אבל אנחנו בדעה שנוצר מצב שבמדינת ישראל למעשה כמעט יש קונסנסוס שהמדינה הזאת הולכת למדינה דו-לאומית, ובעולם יש קונסנסוס אמיתי, אני לא אומר כמעט קונסנסוס, קונסנסוס שצריכות להיות שתי מדינות. אבל אלון, אתה יודע, אלון, אלון. מתעמתים עם הקהילה הבינלאומית, תת-תת, כן. אלון, אלון, אני חייב להגיד לך, כמי שרגע שנייה, עמית, עמית, תן לי רק זה. אלון, אני חייב להגיד לך, וכמי שמה שנקרא, אי אפשר להאשים אותי באיזה חיבה יתרה למפעל ההתנחלויות, אבל אני חייב להגיד לך שבמידה מסוימת, אפילו אני זאתי בחוסר נוחות, כן, כשדיברנו אתמול וסיפרת לי על היוזמה הזאת שלכם, כי בסוף אתה יודע, גם אתה וגם השגריר אילן ברוך וגם השגריר דיבר נביא, בסוף אתם מגיעים מליבו של הממסד של משרד החוץ, משרד החוץ הוא משרד מקצועי שבעל מסורת ארוכת שנים, והשאלה היא בעצם מה שאתם עושים לא פוגע במוסד הזה ולא עושה לו איזושהי פוליטיזציה, ומי אומר שמחר ירצו למנות שגריר אחר ואז יבוא איזה מישהו ומימין ויגיד, הלו, זה שמאלני, הוא חתם על איזה עצומה לפני 10 שנים נגד שירות בשטחים, לא למנות אותו. אז איפה זה עוצר הדבר הזה? אני לא מתלונן על זה שדני דיין לא ייצג אדם כמוני. זה ברור שממשלה של הימין תמנה שגרירים, ודאי שגרירים פוליטיים, שלא ייצגו קו שאני תומך בו, זה ברור. אבל לעומת זאת, מה שאנחנו יודעים היטב, גם כשגרירים לשעבר, וגם כן, זה לא מדובר רק בשגרירים, יש פה הרבה אנשים שהיו חלק מההחלטה. כן, אבל השאלה איפה מחפשים את הכביסה הזו, ואם נכון לפנות ישירות כדי לטרפד מינוי של ישראלי שם, האם זה הדבר הנכון, ולא לפעול כאן בבית? זה לא איזשהו פרץ ספונטני, זאת החלטה עקרונית שלנו, שאת רעיון שתי המדינות אפשר להציל אך ורק באמצעות הקהילה הבינלאומית, אם אנחנו נסמוך על הציבור הישראלי, אם אפשר להקים שתי מדינות. רעיון שתי המדינות, את רעיון שתי המדינות עוד אפשר להציל, מה עם רעיון השלום עם סוריה שקידמת כל כך הרבה שנים? קודם כל, לך גם אפשר להציל אותו? תשמע, קראתי את המצב הזה לא לפני 15 שנה, לפני הרבה פחות. לא היינו מקווים. מה שאני מציע, אולי זה קצת סיום. תן לי לענות אם אתה שואל. שנייה, בוא ניתן להעמיד להשלים. תן לי לענות. מה שאני מציע זה אולי קצת סיום. אלון ליאל, אלון ליאל, בוא ניתן רגע להעמיד להשלים את השאלה ואז תענה, בבקשה. עמית. מה שאולי כדאי זה קצת סיום, כי אתה קידמת רעיונות שבסך הכל הסתבר, אתה יודע, שכנראה לא כל הנבואה הייתה בצד שלך, אז יכול להיות שאולי האמצעים הדי דורסנים, שלדעתי הם הדבר שגורם את הנזק הכי גדול למחנה שלך, של ללכת למדינות זרות ולהתייאש מהדמוקרטיה המקומית ולנסות לשנות אותה באמצעות סוכנים זרים, אם זה נשיאת ברזיל או הפרלמנט האירופי, יכול להיות שכדאי להיזהר קצת באמצעים האלה, כי התוצאות אפס לא תמיד למה שאתה מקווה. תשמע, אני לא יודע מה הציפיות שלך מהמחנה שלי. אני מהמחנה שלי לא מצפה להגיע לשלטון. אם הייתי חושב
שהמחנה שלי יכול להגיע לשלטון, אז הייתי באמת עובד בישראל. אני, האידיאולוגיה שלי לא יכולה להגיע לשלטון בעתיד הנראה לעין. ואת רעיון שתי המדינות אפשר להגשים אך ורק בעתיד הנראה לעין. עכשיו, לגבי צניעות, רק שנייה, אז נענה לך גם על זה. לגבי צניעות או שחצנות, אני לא יודע פה איפה השחצנות במעלה, אבל אני הייתי מעורב אישית בשיחות עם סוריה הבלתי פורמליות בין 2004 ו-2006. אם אז היינו מגיעים למצב שיש הסכם בין סוריה וישראל, כמו שיש הסכם בסוריה ומצרים, אולי לא היינו רואים את מיליוני הפליטים הסורים. לך תדע, לך תדע. מלחמת האזרחים בסוריה לא קשורה לשלום עם ישראל. תוקפים, אז תהיו גם אתם קצת פחות. דאש לא היו תוקפים אם היינו מוסרים את הגולן, זה היגיון. לא שמעתי מהגורם הערבי, אבל מי אני שתבכח? טוב. נכון, אתה שואל על משהו שהיה לפני 12 שנה, ואם היו הולכים בקו אחר, לך תדע מה. אוקיי, חברים, נסתפק בדברים הללו. אני רוצה להודות לשלושתכם. אלון ליה, לשעבר מיופי הכוח של ישראל בטורקיה, שגריר ישראל בדרום אפריקה, מנכ"ל משרד החוץ. עמית סגל, חדשות 2, ברק רביד, הארץ. תודה, בוקר טוב. בוקר טוב.